ארכיאולוגיה היא מעין מדע פורנזי. אתם רוצים, לוקחים ממצאים ומספרים עליהם סיפור. ולפעמים גם מספרים סיפור ומחפשים ממצאים כדי שיאששו אותו. בדרך כלל המטרה היא פוליטית, כדי לאשר את הבעלות של החופר על הארץ הזאת. או דתית, גם מטרה דתית. מטרה דתית, כן. נצרות יש לה עניין. הרי זה ברור, זה קורה בכל העולם, זה קרה במקדוניה, להקרבות על איזה מנזר עתיק שהוא שורשי הפרבוסלביות הסרבית, או שזה מוסלמי. טוב, בסדר. אז הנה גם אצלנו ניטש ודיון כזה, יונתן מזרחי הוא ארכיאולוג מארגון עמק שווה, תכף נסביר מהו, וירון רוזנטל הוא מנהל בית ספר שדה כפר עציון. הארגון שלכם מנסה לומר שארכיאולוגיה צריכה להיות מדע מאחד, ולא מדע מפלג. בין השאר, וגם אנחנו אומרים שבסופו של דבר ארכיאולוגיה זה כלי, זה חלק מהסכסוך הפוליטי, זה כלי מאוד משמעותי בסכסוך הפוליטי. אני לא חושב שאפשר להפריד, ובעצם היא תמיד הייתה חלק מהמאבק הפוליטי על הארץ הזאת. בטח לעם כמו העם היהודי שהגיע מהגלות, והארכיאולוגיה הייתה הכלי ששימש אותו להוכיח או משהו כזה. ויש לנו הרבה ביקורת על מה שנעשה סביב הארכיאולוגיה בגדה המערבית. הטענה שלכם הפעם מופנית אל גוש עציון, על מה שנעשה שם. מה הטענה? תראה, גוש עציון זה שטח שהוא במאבק פוליטי. חלק מהישראלים טוענים שזה הולך להיות חלק מישראל, לפי התפיסה האחרת, זה בעצם חלק מהגדה המערבית, זו התפיסה המקובלת בעולם. אתרי התיירות של גוש עציון, אם זה הרודיון, אם זה עמות המים, אם זה אתרים אחרים, הם בעצם משמשים, הם בעצם חלק מהכלים שבהם המתנחלים משתמשים כדי לחזק את האחיזה שלהם, כדי להצדיק את הקשר שלהם, כדי ליצור איזשהו חיבור בין גוש עציון לירושלים, לתוך ישראל, כדי לבוא ולהגיד, לחברון, כן, לחברון, פחות לחברון, יותר לירושלים ולזה, לאזורים שהיא בקונצנזוס הישראלי, ובעצם כן. להציג את זה כחלק מהעתיד הפוליטי. האם יש ספק שהרודיון זה אתר שבנה אותו הורדוס, והורדוס היה מלך, בסדר, יהודי פחות או יותר, תלוי, כן, יהודי רע. הוא היה דירה, אבל הוא היה יהודי. תראה, דבר שלנו, אני לא בן אדם שיתחיל לבדוק מי יהודי, מי לא יהודי, זאת אומרת, עם כל הכבוד, אמא ערבייה, מה זה אומר עליך וכו', אבל כי הורדוס היה לא פחות אמא ערבייה, אבל אין לי בעיה אם לקבל את זה הורדוס, כי הורדוס ללא ספק היה מלך יהודה, זה ללא ספק. הורדוס זה כבר דוגמה מאוד מעניינת, כי זה מלך שהיה לו המון דיאלוג עם העולם הרומי, זה מלך שהביא לפה המון אדריכלות רומית, תרבות רומית, הוא שאב המון מהתרבות. אפשר לראות אותה במוזיאון בירושלים. גם במוזיאון וגם בגדה, זאת אומרת, בטח בהרודיון. זאת אומרת, זה דוגמה קלאסית לאוסף של תרבויות. נכון. וחלק מהכוח של הורדוס, זאת אומרת, לבוא ולראות איך התרבויות האלה מתנקזות למקום הזה. והביקורת שלנו זה שבמקום להציג אוסף של תרבויות הרבה פעמים, להרגיל שהמקום הזה תמיד היה מורכב, ולא במקרה הוא מורכב גם היום, הרבה פעמים הופכים את הסיפור הזה, טוב, הורדוס יהודי או לא. בסדר, הוא היה יהודי, אבל מה שהוא בנה זה לא בדיוק, זה הוא בנה משהו אחר. כשמדברים על, נגיד, בית המקדש השני. כן. בסדר, בית המקדש בסידון הלניסטי. כן. ברור לגמרי שזה השפעה היוונית, נאמר ככה. אז מה, אז נדגיש את העניין היווני? בית המקדש שלנו, זה המקום החשוב ביותר לעם היהודי. מה זה חשוב אם הוא היה בסגנון הלניסטי? זה הערה של ארכיטקט, כן? כך בנו באותה תקופה. אין בעיה, בית המקדש זה נושא בפני עצמו, וזה אישו מורכב, זה גם נושא מורכב כי זה עניין דתי, אבל אם אתה שוב חוזר למקום כמו הרודיון, זה אתר ארכיאולוגי. אתר ארכיאולוגי שנמצא בדיאלוג עם הסביבה שלו, ויש כאן שאלה, זאת אומרת, האם הנכס הזה הוא חלק מהזהות הישראלית, או הוא חלק מהמרחב שבו הוא נמצא? ואז זה אומר למי הוא שייך, מי צריך בכלל לטפל בו, וזה בעצם השאלה, ומה שקורה בגוש עציון זה שיש הרבה מאוד אתרים כאלה. באמת, ירון רוזנטל, כן. מה הסכסוך? על מה נסוף הסכסוך? האמת שהסכמתי לכל מה שהוא אמר. הסכמתי לכל, אני... שלום, תודה רבה. סיימנו, תודה רבה לכם. כן. אבל לא לכל מה שהוא כתב. טוב. כי... מזל. בדוח שלהם, הם לדוגמה כתבו, אנחנו... באמת בתור כאלה ששותפים לפיתוח ההרודיון ולמחקר ההרודיון, חקרנו גם את מערות בר כוכבא וגם את המרחצאות, שברור שמבטאים תרבות הלניסטית ובעיקר רומית, וגם את בית הכנסת וגם את הכנסיות. ההרודיון הוא אתר רב תרבותי, וככה אנחנו מציגים אותו גם למבקרים שלנו וגם במחקרים שלנו. בית ספר שדה כפר עציון השותף למחקר של כנסייה בחורבת בריקות, שמי שחפר אותה, אגב, זה פרופסור יורם צפריר, שהוא אחד מחשובי הארכיאולוגים, וכל נושא עמות המים, המחקרים שלנו בעצם מראים שעמות המים הוקמו בתקופת בית שני,
ושוב בתקופה הרומית ובביזנטית ובמוסלמית ועד העותמנית ואפילו עד הבריטית, ועכשיו מחקר חדש שפרסמנו איך שהמנדט מחדש, ואנחנו מאמינים בזה, אנחנו מאמינים שאנחנו מצד אחד בני הארץ הזאת, אבל היו פה עוד אנשים בארץ הזאת, רק הדוח שהחברים מעמק שווה הוציאו. מה הכריס אותך במיוחד? לדוגמה שמזכירים את חורבת אל יהוד בתיר, ומזכירים שיש שם עתיקות מתקופת הברונזה, אבל לא כותבים אפילו פעם אחת שבתיר חורבת אל יהוד מזוהה עם ביתר של בר כוכבא. אז אנחנו לא אלה שמעלימים את ההיסטוריה האחרת, הם פשוט מעלימים את ההיסטוריה היהודית. יש לכם נטייה כזאת? מרוב התלהבות לתזה שלכם. לא, אני לא יודע מה התזה שלנו עוד. זאת אומרת, העניין הוא של אם אתה לוקח את בתיר, זה באמת אתר שנחפר כמה פעמים, ובאמת יש לו את הזיהוי ההיסטורי, אבל יש את הפער בין הזיהוי ההיסטורי לממצא הארכיאולוגי. אז יש איזושהי כמיהה באמת תמיד לחבר, אבל זה לא הולך תמיד. זאת אומרת, יש... כשאנחנו באים ואנחנו מנסים להבין מה השרידים שנמצאו שם, אז השרידים מדברים, אז השרידים לא מעידים על הסיפור של פלביוס? לא, של פלביוס, זה בר כוכבא. אבל האם אתה טוען שבתיר לא מזוהה עם ביתר של בר כוכבא? אז אני אומר, אז למה זה לא כתוב פה? שנייה, רגע. למה אתם לא כותבים שבתיר, חורבת אל יהוד, החורבה שנמצאת מצפון לכפר בתיר, מזוהה על ידי כל החוקרים, כל החוקרים, מימין ומשמאל, או שפוליטיקה חשובה בדבר הזה. למה אתם לא כותבים את זה? למה אתם משתדלים להעלים את כל הנוכחות היהודית? ואגב, אחד הדברים שאני כועס עליהם, זה שבדוח הזה נכתב על זה שהמתנחלים, אני בית ספר שדה מתנחלים, מעלימים את ההיסטוריה הלא יהודית, ואז מביאים את ההיסטוריה הלא יהודית, ובכלל מתבססים על מחקרים שלנו, על חומר שאנחנו פרסמנו בתור איזשהו עובדות, בלי כמובן מראה מקום, אבל רק בשביל להוכיח שאנחנו לא מתייחסים לזה, וזה פשוט לא נכון. אז אני גם רוצה לענות ככה על העניין של בתיר, וגם בכלל על הדוח הזה. זאת אומרת, הממצא הארכיאולוגי... אתה יכול גם להתרגז יותר. תתרגזו יותר. אבל אני חושב שלא... יש רוח נינוחה מדי בפורט הזה. בסדר, זה אולי קצת... אבל אני חושב שלא במקרה. אני חושב שהכעס באמת של המתנחלים בעניין הזה, כשאנחנו באים ואומרים, תשמעו, אתם כל הזמן מנסים להשתמש בהיסטוריה כדי להציג את זה. איך אתה לא מציג את בתיר היהודית? איך אתה לא מציג את הורדוס היהודי? זאת אומרת, יש איזשהו, ברמה של אובססיה כמעט, כל הזמן להראות את גוש עציון כיהודית. ואני אומר, רגע, זה ארכיאולוגיה, זה סיפור מורכב, הסיפור הוא לא תמיד תואם לסיפור ההיסטורי. זה בכלל לא קשור בכלל מה ההיסטוריונים טוענים לגבי המקומות האלה. ויש ויכוח אקדמי לגבי כמה שרידים היו מתקופת בר כוכבא או לא, וזה ויכוח אקדמי, אבל מה שהסיפור שנעשה מעבר זה כל המאבק הפוליטי סביב זה. ואני יכול, אנחנו לא חושב שבאתי טוב... אז אני רוצה דווקא בנושא הזה לשאול. יש עניין פוליטי, אני בטוח, לחברים האלה מגוש עציון, להראות, סליחה רגע, עוד אל תקפוץ, להראות את הזיקה. שיש זיקה של עם ישראל לדורותיו, זיקה למקום ולאדמה ולזה, לתת לזה באמת טיעונים פוליטיים. ערכיים. הגוף שאתה מתעסק, שאתה... אין לו שום עניין פוליטי? אין דבר כזה. אין דבר כזה שום דבר, אין דבר כזה לא פוליטי. בטח לא במרחב שלנו, בטח לא בתחום כמו ארכיאולוגיה. זאת אומרת, זה פוליטי מול פוליטי. ארכיאולוגיה היא תמיד פוליטית. אני חושב שצריך להגיד את זה. זה לא יכול להיות. אנחנו בני אדם. יש לנו דעות, רגשות, אמונות, מין, נטיות מיניות. הכל מתחבר לארכיאולוג. זה לא, זה בטח. זה מה שאנחנו אומרים, אבל אנחנו אומרים ש... איך הנטיות המיניות שלנו מתקשרות לארכיאולוגיה? יכול להיות, אתה לא יכול לדעת איך... איך המחקר תפש ישפיע, ואפשר גם על זה לעשות מחקרים. תסביר לי את זה בהזדמנות. בהזדמנות, אני יכול גם זה לדבר על זה. בסופו של דבר הכל פוליטי, וכל הפיתוח של גוש עציון היום זה חלק מהמאבק הפוליטי. ואנחנו טוענים שבסופו של דבר, אתרי העתיקות האלה הם חלק מהמרחב של מה שנקרא הגדה המערבית. זה חלק מסופו של דבר מהמורשת שהיא גם שייכת לפלסטינים, אולי אפילו יותר, כי הם היו שם קודם בסופו של דבר. וככה צריך להתייחס לזה, ואני מבין למה הם כועסים, כי אנחנו באים ואומרים, זה לא שלא היה תרבות יהודית או עבר יהודי או שרידים יהודים, היו. היו, והיו שרידים יהודים, והיו שרידים אחרים, רומים, ביזנטים, ולפני ואחרי. למה אתם לא כותבים את זה? למה אתם לא כותבים שגם יש שרידים יהודים? למה בדוח הזה יש שרידים השמטות? אני אגמור בסיפור. היה פעם שר מאוד ליברלי וחילוני מאוד, טומי לפיד. יום אחד הופיעה איזו ידיעה בעיתון מצרי, אני חושב, שמצאו את השברים, את ה... מחיתות של לוחות הברית בסיני. כן. והאיש הזה, הכל כך מתון והשקול והאירופי כל כך, כן, צעק שהמצרים יחזירו לנו מיד את סלע קיומנו, את עשרת הדיברות שלנו. לא דובים ולא יער, לא מצאו כל, אבל הוא רצה שהם ייתנו לנו את מה שמצאו בסיני,
שאלוהים נתן למשה רבנו. אנחנו צריכים לסיים פה. רק קטנה? קטנה מאוד, אבל. חפרנו בחורבת ג'ומג'ום, אתר יפהפה. איזה? חורבת ג'ומג'ום, גולגולת בערבית. אנחנו מספרים על השם הערבי. כי אין לנו זיהוי אחר, אז אנחנו שומרים על השם הערבי. בדרך כלל הנטייה שלכם זה לשמור על השמות הערביים. שלנו כן, תתפלא. כן, וחשבנו שנמצא שם שרידים משמעותיים מתקופת בר כוכבא, בגלל המיקום, ומצאנו מבנה יפהפה ממלוקי, והתרבות הממלוקית פרחה בהר באופן כללי. בהרבה מאוד מקומות אנחנו מוצאים שרידים ממלוקים. וכתבנו מה ארכיאולוגים שחפרו אותנו. זה המשפט שהבטחת לי. כתבו מאמר על התקופה הממלוקית, והכל היה בסדר. אני מבין. תודה רבה. ולא נשבר לי בין... אתם רוצים לשמור על הרמדאן? זה חלק מהתרבות שלנו. נכון? שלום, מקבול לנסר, עיתונאית.